חנוכה שמח. היום אנחנו נדבר על זמן סיום של הדלקת נרות שקלטה רגל מן השוק. עד שתכלה רגל מן השוק, שואלת הגמרא, ועד כמה? אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, עד דקליה ריגלה דתרמודאי. עד שאותם תרמודים כבר לא יהיו בשוק. זאת אומרת, כל עוד יש את אותם תרמודים בשוק, הם עדיין אפשר להדליק נרות, עדיין זה זמן הדלקת הנרות של חנוכה. אז מי הם אותם תרמודים? בתשובות הגאונים הופיע שזה אנשים עניים מאוד שאין להם אפילו עצים, והם עוברים בשוק אחרי כולם כדי לאסוף עצים שנשארו שאריות כדי שיהיה להם אור ואש בבית. זה במדרגה הנמוכה ביותר של עניים של עם ישראל. לעומת זאת ברש"י, ברש"י מופיע שהתרמודים זה שם של אומה. אומר שם אומה מלקטי עצים דקים ומתעכבים בשוק עד שהולכים בני השוק לבתיהם מחשיכה ומבעירים בבתיהם אור, וכשצריכים לעצים יוצאים וקונים מהם. זאת אומרת, אנשים יצאו ועדיין יודעים שחסר עצים, אז יש סוחרי עצים כאלה שנקראים תרמודים. כשאנחנו בודקים מי הם התרמודים האלה בשס ובמדרשים, אנחנו מוצאים כמה דברים מעניינים לגביהם. אנחנו מוצאים דעה במסכת יבמות שאי אפשר לגייר מהתרמודים בגלל בעיית ממזרות, או בגלל שהם היו עבדי שלמה שבאו על בנות ישראל, או הם היו גויים לשיטה שגוי עושה ממזר. הם היו גויים שבאו הם היו גויים שבאו לבית המקדש, ובמקום לקחת כסף וזהב לקחו את בנות ישראל וטימאו אותם. מזכיר לנו קצת את חנוכה, את עניין הטומאה של חנוכה. והתרמודים האלה הם בסופו של דבר מוכרי העצים. אנחנו מוצאים עוד בכוסו חכמנו מפורש, שמופיע גם בגמרא בדף למד, שהתרמודים האלה היו עיניהם טרוטות מפני החולות. מהסיפור של הלל הזקן, שהייתה לו סבלנות לאותו אחד שרצה להרגיז אותו. והתרמודים הללו, אותם תרמודים שהיו עיניהם טרוטות, צריך להסביר מי זו האומה הזו. ובמדרש כתוב שזו אומה שהייתה שייכת, והיא שלחה לוחמים בשני חורבנות בית המקדש. לא רק בחורבן אחד, אלא בשני חורבנות. אז מצאנו שהם עבדי שלמה, ויכול להיות שהם גויים שבאו על בנות ישראל וטימאו אותם בחורבן. ומצאנו גם את ההסבר שהם שלחו חיילים להילחם בעם ישראל פעמיים בחורבן. ואותם תרמודיים, עד שקלטה רגלם מן השוק, אפשר להדליק נרות חנוכה. והשאלה למה? וגם להסבר של תשובות הגאונים וגם להסבר הזה צריך להסביר שהנר הוא מאיר את החושך. והחושך הוא בא בשתי צורות. יכול להיות שהוא חושך בעם ישראל, וזה עניי ישראל המסכנים כתשובות הגאונים, או שהחושך זה אומות העולם שמתנכלים לישראל, מתנכלים לבית המקדש, הורסים את בית המקדש, פוגעים בו, פוגעים בקדושת ישראל, יוצרים ערבוב ובלבול, מבטלים את היוחסין. ואותם תרמודיים בשני הפירושים הם נמצאים בדיוטה תחתונה, והנר הוא התיקון שלהם. לעניי ישראל אנחנו מדליקים נר כדי לקרב אותם ולהעלות אותם ולהראות שהנר של חנוכה מגיע למקומות הכי נמוכים. כמו שאומר הארי, האור העליון יורד לתוך המקומות הכי חשוכים של החיים. וגם כאשר זה אותם גויים חשוכים שפוגעים בקדושת ישראל, פוגעים בבית המקדש, אנחנו מראים להם מידה כנגד מידה שאנחנו מדליקים את נרות החנוכה. אנחנו מדליקים את נרות החנוכה לאותם גויים שפלים שאפילו אי אפשר לקבל מהם גרים. אנחנו מדליקים להם את נרות החנוכה כדי שהאור העליון יוציא ניצוצות של טוב גם מהמקומות האפלים ביותר. וזה המשמעות של נר חנוכה, נר איש וביתו, שמאירים לעם ישראל ומאירים לאומות העולם ומביאים את האור הגדול של תורת ישראל לכל ההוויה כולה.